אוקיי, יש לנו סוד קטן. כוכבות לא לראות. כאן במסע כתוב. שלוש בנות מסתובבות בעולמות. מי שבצרה מצילות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים. עד לכוכבים כולנו כאן עפים. דברים רעים אנחנו מחיתות. אם עזרה צריך אז מגיעות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים. עד לכוכבים כולנו כאן עפים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. או כשמתחיל היום, בודק את החברים. עוד פעם, אייריס? המילים הן בכלל לראות שהכל טוב. אני מצטערת. בזמן האחרון יש המון דברים שמטרידים אותי. אני כל הזמן שוכחת את המילים האלה. זה מתסכל אותי כל כך. אולי עבדת קשה מדי לאחרונה. זה ממש נכון. את צריכה לצאת מהמקום הזה, לרענן את הראש שלך, אולי לקנות זוג נעליים חדשות. נעליים ממש חמודות, עם דברים קטנים ונוצצים כאלה עליהם. לקנות נעליים נוצצות וחדשות, ממש לא יעזור לי לזכור. כאילו לגמרי. אבל לזכור מה? אולי אוריאנה צודקת הפעם. לא בקשר לנעליים האלה, אלא שאולי שינוי האווירה יעשה לך טוב. את יכולה ללכת לספרייה או לפארק, או לאיזה חדר אטום כזה בלי שום צליל. או שאולי ילך לבר השייקים. זה רעיון ממש מעולה. בלי הסחות דעת, אז אזכור את המילים. בלי הסחות דעת? אפילו לא אחת. אתם לא תראו, אני אלמד את המילים האלה שם בתוך שנייה. אז שייק, מאננס אחד, מענבים, מאבוקדו וגם מקרוב. זה שינוי גדול בשבילך. כל המרכיבים האלה טובים מאוד כמזון למוח. וגם אני צריכה מוח טוב כדי ללמוד את המילים האלה. אני כבר מת לשמוע אותך שרה את השיר הזה. שכחתי כאן את המילים. את צדקת לגמרי, טליה. יש כאן הסחת דעת מגה גדולה ממש. פירות טעימים ביותר של כדור הארץ מרוסקים יחד ומוגשים בתוך כוס. איך בכלל תצליחי ללמוד כאן? אני התכוונתי להסחת הדעת הזאת. הסחת דעת מגה ענקית. אוקיי, תתרכזי. תתרכזי. כשמתחיל היום, בודק את החברים, לראות שהכל טוב, הם יכולים לסמוך עליי. יש לי רעיון הרבה יותר טוב. זינטקסטרה. באפידיה זה תרגיל של ריכוז מנטלי, שדומה מאוד ליוגה של כדור הארץ. זה עוזר לך לנקות את הראש, כך שהמוח שלך יכול לקבל מילים חדשות. המוח שלי כמעט ריק לגמרי. אני כבר מרגישה בזה. אני אחלוק איתך את שיטת הזיכרון שלי שלעולם לא נכשלת, שעברה במשך דורות רבים במשפחה שלי, ושהיא תמיד תמיד פועלת. אז קודם, תנשמי עמוק. זהו זה, ועכשיו אל תתני לשום הסחה. זה סנאי שהולך שם? וגם נער חמוד מאכיל אותו באגוזים. כשמתחיל היום... זה ממש לא למידה בעל פה. זמנים קשים כאלה דורשים צעדים נואשים כאלה? ומה אם תשכחי את המילים של הכישופים? את מתכוונת גם לכתוב על היד שלך? בואי נביא את נערת הסנאי ונלך להתאמן במקום ההופעה. את פשוט תצטרכי ללמוד את המילים בזמן שאנחנו נתאמן. או שאת פשוט תוכלי לישון לנצח נצחים. מפיסטו, רקסינה! אתה מקבל את מלוא תשומת הלב שלנו עוד מבעסותך של האפילה הגדולה, מאסטר שלנו. נראה לי שלנסיכה הקטנה שלנו יש בעיות בזיכרון שלה. אתם לגמרי צריכים לנצל את ההזדמנות המושלמת הזאת. אנחנו נעזור לה להיפטר מכל הזיכרונות שלה, ואז אנחנו נעביר אותה לצד שלנו, ואי אפשר יהיה לעצור אותנו! ביי.
תתרכזי, אייריס. אין לך הרבה זמן ללמוד בעל פה את המילים. אוריאנה ואני צריכות להיפגש עם המנהל של המקום הזה בנוגע לתאורה. הוא היחיד בעל השיער הארוך השחור הזה, ובעיניים הכחולות האלה. אוקיי. כשמתחיל היום... הוא בודק את החברים. הכל בסדר כאן? לא, טוב, לא ממש. היי, את הזמרת הזאת, אייריס, נכון? טוב, צריך לי להגיד לך, אבל המחשב שלנו קרס. ובלי זה, לא יהיה שום מופע אורות בהופעה הזאת היום. זה היום ונורא. אולי אוכל לעזור? בטח שתוכלי. רק תלחצי שם על שני הכפתורים האלה. זה מצליח! פיו! ממש תודה שעזרת לי כאן. שמחתי לעזור להציל את המופע. זה שייך לך? אוכל להחזיק אותו? אתה הדבר הכי חמוד שיש. כן, אתה חמוד. אתה ממש כדור קטן של אהבה. זה השם שלך? מליפלו? את לא זוכרת אותנו? אנחנו החברים הכי טובים שלך. אני ממש מצטערת, אני מרגישה טיפה מסוחרת וגם טיפה מבולבלת. טוב, לפחות חיית המחמד שלך כאן איתך. חיות הן משהו מנחם כל כך. יודעת? הנהל הזה הוא די חמוד והוא לגמרי היה מעוניין בך. באמת? ממש לא שמתי לב. הייתי עסוקה מדי לתהות איך אייריס מסתדרת שם עם המילים שלה. הבנות האלה יביאו לך רק צרות, והן לגמרי רוצות לתפוס אותך. אותי? למה? הן נראות ממש נחמדות. הן ממש לא נחמדות. הקשוחה הזאת בשיער השחור הזה, פעם היא גלבה את הקול שלך. את הקול שלי? ברצינות? נו באמת, זה נשמע לי קצת קיצוני. אנחנו צריכים ללכת עכשיו. מה קרה עכשיו, טליה? שום דבר. אז איפה אנחנו? זה המקום האהוב עלינו. זה המקום שבו אנחנו אוהבים לדבר, להטיל כישופים, לסדר את השיער של האחר. אהו! מה, ברצינות? המקום הזה לא לגמרי הסגנון שלי. מי היו הבנות האלה? הן נראו לי ממש נחמדות. אייריס, לא ייתכן שאת חושבת שזה נכון. תסתכלי. אייריס הייתה כאן ממש לפני כמה דקות. כשאני אניח עליה את הידיים שלי. ואפילו של הג'ינג'ית החמודה הזאת והדי מוכשרת שם, אין שום סיבה בכלל להרגיש לא בטוחה בחיים שלה, היא לגמרי... כשמתחיל היום, בודק את ה... איך אפשר לחוס בכלל על אייריס? היא חכמה כל כך וגם כזאת יפה, לוואי שיכולתי להיות דומה לך. היא ממש מקנאת בך, היא רוצה להשתלט על הזהות שלך. מה, באמת? אבל למה? את צוחקת עליי? את כאילו כזאת סופר מדהימה, הורסת וגם בעלת כוח חזק לעשות טוב. לכן הן בעצם רוצות לחסל אותך. פעם אחת הן שלחו את מינוטאור הקריסטל השחור כדי לתקוף אותך. הן שלחו מינוטאור? אבל זה בלתי אפשרי. עדיין, זה נשמע לי די מוכר. קשה מאוד להאמין לזה, אבל כן. כל זה נכון לגמרי, ואנחנו לא ניתן לשום דבר לקרות לך, כי את החברה הכי טובה שלנו. תודה רבה. טוב, אתם החברים הכי טובים שהיו לי בחיים. רינג דינג! רינג דינג! רינג בלינג! עדיין אין? רגע! אייריס, את מתחבאת כאן? תפסתי אותך! למה שהיא תשאיר את הטלפון שלה במקום משונה כל כך? היא לא תשאיר. על מה את מסתכלת עכשיו? על... הטיליון שלי! את לא זוכרת את זה? אני שאלתי לך אותו שבוע לפני המופע, אבל עכשיו אני צריכה אותו חזרה. אם לא אכפת לך כזה... ברור שלא. אתם לא חושבים שאני אצליחו למצוא אותי כאן, נכון שלא? לא, את לגמרי בטוחה איתנו.
בלתי ניתנת למציאה. אנחנו חייבות לעשות כאן משהו. הנה. קריסטל לוקום אוסנדל! למה הכל ריק כזה? אה? סוג כזה של קסם ממש חייב להיות עבודה של מפיסטו ופרקסינה. או, נהדר! טוב, אם הקסם שלנו לא פועל, אז איך אנחנו נצליח למצוא אותה? אה, זו שאלה די טובה. את הרגע אמרת תלת כישוף? הכי מוכשרים בעולם הם גם תמיד הכי צנועים בעולם. את מאסטר גדולה של כישופים. היינו אמורים לעבוד על כישוף לקראת ההופעה היום. מה, באמת? כן! עכשיו כשגברת איירס הקטנה והקסם הגדול שלה בצד שלנו, נוכל להשתמש בה כדי ליצור שער שיוביל אותנו ישר לארמון של אפידיה. גרמור יהיה ממש גאה בי, נכון? את מתכוונת שיהיה גאה בנו, נכון? כן, מה שגאה. יודעת מה? נוכל להטיל כישופים טובים כאלה. את, פרקסינה, אני, וגם עוד חבר אחד שחי ממש ממש רחוק מכאן. אנחנו רצינו ללכת לבקר אותו היום. אולי תרצי לבוא איתנו לשם? כן. לא צריך לדאוג, אנחנו רק צריכים לעבור דרך זה. החבר שלנו ממש ישמח לדבר איתך. שלום, איריס. אנחנו כבר נפגשנו? עדיין לא, אבל אני מקווה שאת תבואי לבקר אותי ממש בקרוב. יש לנו המון נושאים לדבר עליהם. אל תאכזבו אותי עוד פעם. יודעים מה? אני מרגישה עכשיו די... מתרגשת כזאת? גם אני. אז בואו נתחיל. אוקיי, ככה אנחנו יוצרים שערים כדי ללכת לכל מיני מקומות. אז קודם צריך להתחבר לכעס הפנימי שלך. זה כאילו מישהו עשה לך משהו רע, ואת ממש לא מוכנה להשלים עם זה. לא מוכנה להשלים עם זה. טוב! טוב, תחזרי עכשיו אחריי. אוקיי, בואי נשחזר מה קרה. מישהו חוסם אותנו ומונע מאיתנו לאתר את איריס. פרקסינה ומפיסטו אולי קשורים לזה. מה או מי? אמרו? אבק קריסטל שחור! אתה ממש גאון, אמרו! עכשיו אנחנו רק צריכות ללכת בעקבות האור. זה אמור להוביל אותנו לתאומים, וגם לאיריס. להטיל כישוף אפל איתך. אנחנו נדאג לזה אחר כך. ברגע זה אנחנו צריכות להחזיר אותה הביתה. תיכנס ותנסה לעצור אותנו. אוקיי, נדחף את הדלת. היי, אני מכירה אותך. לא, ממש לא. הוא נראה לי די מוכר. הוא בטח עומד להפוך עכשיו למינוטאור ענק. אבל הוא חמוד כל כך. עדיף לי ברשת שלו, זאת החפושת מרושעת ממש גירונית. מספיק, ועכשיו תתרכזו. תעזבו אותו בשקט. איריס, באנו הנה כדי להציל אותך. טליה, הנסיכה של קטרי. אוריאנה, הנסיכה של וולטה. תפעיל מיד את הזירה!
תשכחי, הבנות הנוראיות האלה שלחו פעם מפלצת ים אחרייך. היי, זה באמת שקר כזה גדול. היא בכלל לא מזהה אותנו. הם בטח עשו איזה משהו לזיכרונות שלה. נוכל לתקן את זה? אנחנו חייבות לנסות. אנחנו צריכים להיפטר מהבנות האלה אחת ולתמיד. כאילו, נכון, אריס? כאילו לגמרי. טלנוק, קריסטל פרוטנדרה, היא הלכה לאיבוד בדרכים האפלות והמרושעות שלהם. אסור לוותר עליה. בואו נראה להן מה החברים הכי טובים יכולים לעשות, כי הן לעולם לא ייקחו את הזהות שלי ולא את הקול שלי. הכל! אוריאנה, זהו זה! היא לא מזהה את הפרצופים שלנו, אבל אולי היא תזהה את הקולות שלנו. תשאירי! או כשמתחיל היום, בודק את החברים, לראות שהכל טוב, הם יכולים לסמוך עליי. ואם אני עצובה, החברים באים לי יד, נעשה קצת רעשים ואני אצחק בחיי. חברים, או כשמתחיל היום, זה לא נקרא ללמוד בעל פה. אני כבר מת לשמוע את השיר הזה. באמת אהבתי להיות חלק משלישייה. החברים הרעים ברחו מכאן. או, וואו, אז מה קרה כאן הרגע? הדבר האחרון שאני זוכרת הוא שלא יכולתי לזכור את המילים של השיר ו... המופע שלנו! כשהכל מכעיס אותי קשה כאן להבין מי יגיד לאן אני אלך מכאן את הדרך הם יראו חברותיי תמיד קרובות הן יצילו את היום עליהן אסמוך וכשנספור שלוש נהיה מאוחדות נעשה קצת כיף אנחנו חזקות כוכבים נפיץ כן העולם נפלא היי, נעוף רחוק
נשחק בקור.